פעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי, מה צריך לעשות אדם כאשר הוא מאוד רוצה להיות מאושר, אבל הוא מרגיש קשה, לא מצליח להיות מאושר. השאלה היא, זה מה לעשות כאשר מנסים להיות מאושר ומתאמצים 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 ולא מצליחים? מה בעצם לעשות במקרה כזה? והבשורה הטובה היא שהתשובה היא מאוד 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 פשוטה. הבשורה הטובה היא שכדי להיות מאושר לא צריך לעשות כלום. אם ממש קשה לך להיות מאושר ואתה לא מצליח להיות מאושר, זה נובע משום שעוד לא הבנת מה אתה צריך לעשות כדי להיות מאושר. אם קשה לך לעשות משהו ואם קשה לך, זה סימן שעוד לא הבנת מה שאתה צריך לעשות. מי שאומר שקשה לו להיות מאושר, זה בגלל שהוא לא הבין מה צריך לעשות כדי להיות מאושר, והוא עושה דברים שלא צריך ולכן זה קשה. למה דבר קשה לבן אדם? כשרוצים להשיג מטרה והולכים בדרך הלא נכונה, זה קשה. אבל אם הולכים בדרך הנכונה, בדרך המדויקת ביותר, אז זה גם יותר קל, כי יש פחות התנגדות. ומי שרוצה להיות מאושר בקלות, הוא צריך להבין מה המפתח של האושר. והמפתח של האושר הוא לא תלוי במה שאתה עושה, והוא לא תלוי במה שיש לך, והוא אפילו לא תלוי במה שאתה חושב, והוא לא תלוי במה שאתה רוצה, והוא לא תלוי בשום דבר. המפתח של האושר תלוי בדבר אחד פשוט, בהבנת עצמך. אם בן אדם יבין את עצמו בשלמות, יבין את עצמו באמת, באותו רגע הוא יהיה מאושר, וזה לא משנה אם הוא נמצא בגן עדן, וזה לא משנה אם הוא נמצא בגיהנום, וזה לא משנה אם הוא כועס והוא רגיל לכעוס, וזה לא משנה אם הוא לא רגיל לכעוס, זה לא משנה בכלל. מה שמשנה זה שהאדם יבין את עצמו בשלמות. ומה זאת אומרת להבין את עצמו בשלמות? פירושו שאדם יושב עם עצמו וישאל את עצמו, מה באמת אני רוצה? האם אני באמת רוצה להיות מאושר? אם כן, למה אני רוצה להיות מאושר? ואם אני רוצה להיות מאושר, אז למה אני עושה דברים שלא מסיבים לי אושר? ואם אני לא רוצה להיות מאושר, אז מה אני כן מחפש? הרעיון הוא שיש רק שתי אפשרויות. או שאתה רוצה להיות מאושר, או שאתה לא רוצה להיות מאושר. או אפשרות שלישית שאתה לא יודע מה אתה רוצה. עכשיו, הצרה של האדם נובעת מכך שהוא לא יודע מה הוא רוצה. הוא מצד אחד אומר אני רוצה להיות מאושר, מצד שני אומר כן, אבל לא בכל מחיר. העניין הוא די פשוט. אם היה ברור לאדם, ברור לו באופן מוחלט, באופן מחויב, אם היה ברור לו שהוא לא רוצה להיות מאושר, באותו רגע הוא היה מאושר. כי אם אתה לא רוצה להיות מאושר, אז אתה מאושר, ממילא אין לך שום בעיה עם חיפוש האושר, כי אתה כבר מאושר. זאת אומרת, אם היה ברור לך באופן מוחלט שאתה עצמך בוחר בבחירה מלאה וחופשית לא להיות מאושר, באותו רגע היית מאושר, בתנאי שזה בחירה אישית שלך. כי אם אתה אומר, אני מאוד רוצה להיות מאושר, אבל אני לא יכול, אני מאוד רוצה להיות מאושר, אבל אין דרך, אני מאוד רוצה להיות מאושר, אבל אני מפחד. זה אומר שאתה לא באמת, זה אומר שאתה רוצה להיות מאושר, ורק אתה לא מצליח. כי יש אנשים שהם רוצים מאוד להיות מאושרים, אבל הם מפחדים. אם אני מאושר בכל מחיר, אולי אני אשתגע, ואם אני אחשוב שהכל טוב, אולי יקרה לי משהו, ואם אני אגיד שאני כל דבר בעולם הוא טוב, ולא משנה מה, אולי יקרה לי משהו. וכל מיני פחדים וכל מיני דמיונות שיש לבן אדם. ובגלל הדבר הזה, אז האדם הרבה פעמים אומר, לא, אני לא באמת רוצה להיות מאושר בשלמות. אבל אתה כן רוצה להיות מאושר בשלמות. זה שאתה מפסיק לרצות להיות מאושר כי משהו מפחיד אותך, זה לא אומר שאתה לא רוצה להיות מאושר, זה אומר שאתה רוצה להיות מאושר, אתה רק לא יודע איך. הרבה פעמים בן אדם מגיע למצב שבו הוא מנסה להיות מאושר והוא לא מצליח, ואז הוא אומר, טוב, אין אפשרות, אז בוא נתייאש מזה. אבל זה לא נכון. זה שאתה מתייאש, ואתה אומר, טוב, אני לא רוצה להיות מאושר כי אני לא יודע איך, זה לא מעלים את הרצון שלך להיות מאושר, זה רק מדחיק אותו, אבל הרצון עצמו עדיין תמיד קיים, והוא תמיד המשיך לשגע אותך. מה אני בעצם בא לומר? שאם האדם באמת לא היה רוצה להיות מאושר, האדם היה אומר, אני באמת לא רוצה להיות מאושר, לא בא לי להיות מאושר. למה? זו שאלה אחרת. אבל אם האדם היה בוחר בבחירה חופשית מלאה את זה שהוא לא רוצה להיות מאושר, ממילא היה לו טוב. הרעיון הוא שהאדם בסך הכל צריך לברר עם עצמו מה אני באמת רוצה, כי יכול להיות שאתה לא באמת רוצה להיות מאושר, אבל שזה לך ברור באופן מוחלט. ואם אתה רוצה להיות מאושר, ואתה אומר, לא, אבל אני כן רוצה להיות מאושר. אוקיי, אז אם אתה רוצה להיות מאושר, אז למה אתה עושה דברים שלא מסביבים לך אושר? בן אדם צריך לשאול את עצמו, האם יש דבר אחד בחיים שהוא יותר חשוב לי מהאושר? אם היו אומרים לי, או אושר, האושר שלך תמורת זה שמשמידים את כל העולם. מה אתה בוחר? את האושר שלך שמשמידים את כל העולם. אם היו אומרים לך שתהיה מאושר, אבל אתה צריך להיות חולה, שתהיה מאושר, אבל שצריך לקרות לך איזה דבר שנחשב מאוד רע,
מה היית בוחר? היית בוחר את העושר או שהיית בוחר את הדבר השני? כי אם יש אפילו דבר אחד בעולם שיותר חשוב לך מאשר להיות מאושר אחד, לא משנה מה הבריאות שלך, השפיות שלך, החיים שלך, לא משנה. אם יש אפילו דבר אחד בעולם שיותר חשוב לך מאשר להיות מאושר בשלמות, יותר מאשר להרגיש טוב בשלמות, זה אומר שהדבר הכי חשוב לך בחיים הוא לא הרצון להרגיש טוב, הוא לא הרצון להיות מאושר. זאת אומרת, יש רצון אחר יותר גדול, שהוא פעם אחת בא לידי ביטוי ברצון להיות מאושר, הוא פעם אחת בא לידי ביטוי ברצון אחר. כי אם יש מחיר לאושר, אז, לא, אז הדבר הגדול ביותר הוא לא האושר. ואם האדם לא עושה את הכל למען האושר, זאת אומרת שהוא לא באמת מחפש להיות מאושר. עכשיו בן אדם צריך לשאול את עצמו מה האמת. האם אני באמת רוצה להיות מאושר? כי אם כן, אז למה אני לא עושה את הכל כדי להיות מאושר? האם אני באמת עושה את הכל? האם אני עושה את הכל עד טיפת דמי האחרונה? האם תיאורטית יכול להיות שיש משהו שאני יכול לעשות כדי להיות מאושר ואני עדיין לא עושה אותו? האם אני באמת משקיע אין סוף אחוז, לא 100%, אין סוף אחוז מאמץ כדי להיות מאושר? כי אם לא, אם בן אדם אומר, לא, תראה, אני מאוד רוצה להיות מאושר, אני עושה כפי יכולתי, אבל אני לא יכול להתאמץ יותר, או אני עושה רק מה שאני יכול, זה סימן שאתה לא באמת רוצה להיות מאושר. בן אדם שהוא רוצה להיות מאושר, הוא משקיע אין סוף אחוז ממנו. כי אם הרצון העליון שלך הכי חשוב זה להיות מאושר, אז אין שום משמעות למאמץ, אין שום משמעות לסבל, אין שום משמעות לקושי, אין שום משמעות ללחץ נפשי, אין שום משמעות לפחדים, אין שום משמעות לשום דבר. כי הרצון להיות מאושר הוא יותר חזק מהפחדים, הוא יותר חזק מהחרדות, הוא יותר חזק מהכל. ואם אתה אומר לא, אני מאוד רוצה להיות מאושר, אבל כל זמן שלא יהיה לי חרדה, או, כל זה, או אם זה מלחיץ אותי אז אני נוטש את זה, או אם זה קשה לי אז אני נוטש את זה, זאת אומרת שאתה לא באמת רוצה להיות מאושר. עכשיו, זה בסדר גמור שלא תרצה להיות מאושר, לא מכריחים אותך לרצות להיות מאושר, אבל תגיד את האמת. כי אם אתה תגיד את האמת שאתה לא רוצה להיות מאושר, גם אז אתה תהיה מאושר, העיקר שתהיה אמיתי, מה האמת? אתה באמת רוצה להיות מאושר או לא רוצה להיות מאושר? מה האמת? ובעצם זה עונה, השאלה הייתה, מה צריך לעשות אדם כאשר קשה לו להיות מאושר? מה לעשות? והתשובה היא שכדי להיות מאושר, אתה לא צריך לעשות שום דבר מלבד להבין את עצמך, ומלבד לשאול את עצמך מה באמת אני רוצה. כי אם אני לא רוצה להיות מאושר, אז זה צריך להיות ברור לך באופן מוחלט שאתה לא רוצה להיות מאושר, ולשכוח את המילה אושר, כי זה לא מעניין אותך, וזהו, בזה נגמר הדיון, ואז אתה מאושר. כי אם שכחת את המילה אושר, והאושר כבר לא מעניין אותך, אז אתה מאושר. אבל, אתה אומר, לא, מה זאת אומרת? אבל אני כן רוצה להיות מאושר. מה זה נקרא בן אדם שלא רוצה להיות, שהוא אומר, אני לא רוצה להיות מאושר. זאת אומרת שגם אם יציעו לו, גם אם יבואו אליו מהשמיים, יגידו לו, אוקיי, הנה זה אושר, הוא אומר, אני לא רוצה את זה. כל אחד ואחד צריך לשאול את עצמו. לא יצויר שהוא מתגלים אליי והיו אומרים לי, הנה אושר, היית לוקח אותו? אם כן, זה אומר שאתה רוצה את האושר. כי מישהו שלא רוצה את האושר אומר, אני בזה עניין, זה לא מעניין אותי, אני רוצה לסבול, אני רוצה להרגיש רע, אני רוצה להיות תלוי רגשית בכל מיני דברים, זה הבחירה שלי, זה מה שאני רוצה, לא רוצה להיות מאושר. מה, אי אפשר להציע לך אושר, אתה לא רוצה להיות מאושר. זה נקרא אדם מאושר באמת, שהוא לא מחפש את האושר. אבל אם בן אדם אומר, תראה, אני מאוד, אני, אומנם אני לא רוצה להיות מאושר, כי אני כבר מיואש וכבר אין לי כוח וכו' וכו', אבל אם יציעו לי את זה, אז אני רוצה לקחת. זה אומר שאתה כן רוצה להיות מאושר. ואם אתה רוצה להיות מאושר, עכשיו תשאל את עצמך, אוקיי, אז למה אני עושה דברים שגרמו לי לחוסר אושר? למה אני ממשיך להיות תלוי רגשית בכל מיני דברים? למה אני מעדיף את הדבר הזה ולא את הדבר הזה? כי ברגע שאדם אומר, זה טוב וזה רע, בזה בעצמו גורם לעצמו לא להיות מאושר. כי אם זה טוב וזה רע, אתה בעצם מגביל את היכולת שלך להרגיש טוב. אז אם אתה באמת רוצה להרגיש טוב, למה אתה אומר שזה טוב וזה רע? עכשיו, זה בסדר גמור שתגיד, לא, אני לא רוצה להרגיש טוב, ולכן אני אומר שזה טוב וזה רע. אבל שזה יהיה אמיתי. כי אם אתה באמת תבין שאתה לא רוצה להרגיש טוב, ממילא אתה תרגיש טוב. והעיקר שיהיה עם אמת, ונסכם את הדבר, כאשר קשה לאדם להיות מאושר, זה רק משום שהוא עוד לא הבין איך נהיה מאושרים. ולהיות מאושר זה בצורה יותר פשוטה ממה שנדמה. כל מה שאתה צריך לעשות זה להבין את עצמך עד הסוף. ומי שיבין את עצמו עד הסוף, ישאל עצמו, מה האמת? אם אני לא רוצה להיות מאושר, אז סיימנו עם ציפור האושר. אושר לא מעניין אותי בכלל, גם אם יציעו לי אותו על מגש של זהב, אני לא רוצה אותו. ואם אני כן רוצה להיות מאושר, אז אני עושה את הכל בכל מחיר כדי להיות מאושר. ואם אני לא יודע מה אני רוצה, אז אני אשב עם עצמי ויברר מה אני רוצה, ואמשיך ובמקום לקטר שאני רוצה להיות מאושר ולא מצליח ולא לחוות שלמות, אני פשוט אשב עד הסוף ויבין אחת ולתמיד האם אני באמת רוצה להיות מאושר, ואם כן אני אעשה את זה עד הסוף, או שאני לא באמת רוצה להיות מאושר, ואז במילה אני אפסיק ויוותר על הרצון להיות מאושר, ואז בעצמו, זה עצמו לעשות לך מאושר. ונסכם, הבנת האמת על עצמך היא עצמה האושר.
כי אם תבין שאתה רוצה, אתה תעשה את זה עד הסוף ותהיה מאושר, ואם תבין שאתה לא רוצה, גם אז תהיה מאושר, והעיקר להבין את עצמך באמת, ושיהיה לכולם המשך יום של אושר אמיתי פנימי שנובע מהבנת האדם את עצמו. תודה.